מה קורה, יוסף? אתה חופר? בטח חופר. חופר. אתה יודע, אני שותל פה גרעין באדמה, תחשוב. תוך 3-4 שנים יש לי פה עץ תפוזים עם 1,000 תפוזים. אני מוכר כל תפוז ב5 שקל. אתה יודע כמה רווח יש לי? אפשר תפוזים בשבת. אתה חופר במקום הלא נכון. אתה חופר. מה אתה חושב, כסף גדל על העצים? וואלה, כן, כסף גדל על העצים. מה? תקשיב, כמו באדמה, שאתה שותל שתיל, אחר כך הוא יניב לך פי כמה וכמה, ככה זה בנדל"ן. שאתה קונה עכשיו נכס מקבלן, לפני שהוא יצא לשיווק, לפני שהוא התחיל לבנות במחירי רצפה, תוך 3-4 שנים אתה יכול להרוויח פי 3 מהכסף שלך. אתה יכול להרוויח 1,000,000 שקל. וואלה. תבוא לפגישה, תשב על התיק הכלכלי שלך, נבין שיש לך אפשרות להשקיע, ואם כן, תוך 3-4 שנים, יכול להיות לך 1,000,000 שקל. אבל בפגישה, חכה רגע, תן לי לחשוב, יום שני, אני צריך לאסוף את הילדים, כן? אחרי זה יום שלישי, יש לי שיעור, יום רביעי, אני צריך להביא את ההורים מנתב"ג, יום חמישי... עזוב, העץ. ברוך! כסף כן גדל על העצים. משקיעים עכשיו עם הון עצמי נמוך בנכס להשקעה, ובתוך 3-4 שנים נהנים מעליית ערך משמעותית שתעזור לכם לחתן את הילדים בכבוד, לרכוש את דירת החלומות שלכם ולצאת לחופש כלכלי.